היי, אני מלי רינת, אני צלמת ועורכת וידאו. הגעתי לסקסס לפני כשנה וחצי, התחלתי כאן תהליך, כשלא ידעתי בעצם איך לנהל את העסק שלי, אמנם יש לי כבר עסק 17 שנה, אבל בתחום אחר, וכשרציתי לשנות את הנישה שלי, שזה צילום עבור עסקים, לא ידעתי איך לגשת לעסקים, לא ידעתי איך לפנות אליהם, לא ידעתי איך להביא לקוחות. מהרגע שהגעתי לסקסס ויישמתי את כל מה שלימדו אותי, העסק שלי צמח והוא עדיין צומח ועדיין מתפתח. הכפלתי ושילשתי והיום אני מרוויחה פי 5 ממה שהרווחתי כשהגעתי לכאן. אני רוצה להגיד שלקחתי את כל הידע שסקסס לימדו אותי, את כל מה שנתנו לי בשתי ידיים, ובזכות זה הצלחתי. אני רוצה להגיד שהסיכה הזאת, קיבלתי אותה במתנה מילד, שהיא מסמלת את האריה שאנחנו, האריות שאנחנו בתור עסקים, והיום אני לא אריה, אני לביאה, אישה, עובדת ומצליחה, ואני רוצה להגיד תודה רבה לסקסס, תודה רבה לילד אדם.